שמין קצוץ. ואם אוהבים אז קצת פלפל, אתם אוהבות חריף, אוכלות חריף או ש... אז לא נשים, אבל אם אוהבים אז קצת פלפל, אני פשוט מאוד אוהבת חריף, נשאר בכל מקום. קצת פלפל ירוק חריף. יש לו צבע יפה יפה, נות לראות. באמת כדאי, באמת לשים אותו באיזה... בכלי שקוף. בכלי שקוף, כן. נעשנו בכלי שקוף, זה כל כך יפה שחבל. לא לראות אותו, נשים אותו בכלי שקוף כזה. צבע פשוט קלים. קצת שמן זית. ולטעום את הטיבול. צריך לגני לך. וגם עוד לימון.